שלום שוב. במדריך הקודם למדנו איך קונים כינור, איך לקנות כינור. במדריך הזה אני אראה איך מחזיקים את הכינור. קונים את הכינור, שמים אותו כאן, לא למטה מדי, לא למעלה מדי, אלא שיהיה זווית של 90 מעלות, ויד פה. המרתק לא צריך להיות פה, לא צריך להיות פה, אלא הוא בסמוך וקד ישר למיתרים, היכן שנמצא השבלול כאן, בסמוך לו, רואים? העמידה גם חשובה, עכשיו אני יושב, אבל העמידה היא גם חשובה, צריך לעמוד, לא, והיד לא צריכה להיות כמובן יותר מדי כפופה, אלא ממש בזווית ישרה. בדרך כלל, בפעם הראשונה, היד זאת היא ממש מחזיקה את הכינור, אתם רואים? רגע, ככה, ממש חזק. זה לא טוב, צריך פשוט להרפות היד. להרפות, ושהאצבעות יוכלו לגעת בכל מיני מיתרים, בכל המיתרים. אבל אסור שהיד, אתם רואים את זה, כאן, לא תחזיק ככה חזק. רואים? לא ככה חזק, צריך פשוט להרפות אותה. להרפות, לא להחזיק אותה ככה, את הכינור. אוקיי? לא להחזיק ככה, אלא פשוט להרפות. זה אחת מהטכניקות. דבר נוסף, הרבה פעמים כשמנגנים בכינור, אז אפשר לשים במיתרים, כמו עכשיו שאתם קונים למשל ציוד בחנות כלי כתיבה, יש להם כמו מדבקות כאלה, אפשר פשוט לחתוך אותם לרצועות ולשים פה לפי המיתרים, ככה ברווח כזה, משהו כזה, 4 מדבקות, כדי שתוכלו לדעת איך לקרוא תווים גם בצורה נכונה. את הקשת מחזיקים אותה, זה גם לא סיפור לא פשוט, צריך המון פרקטיקה ולהתאמן. להחזיק אותה, האגודל, זה נמצא כאן, אתם רואים? אם מחזיקים את זה הפוך ככה, אז יהיה משהו כזה, אגודל פה, זה כאן, שניהם לפה, וזה לפה. אני אעשה את זה שוב פעם, במצב כזה, שכאן השערות, וכאן המקל, זה לכאן, רואים? זה אצבע לפה, שניהם לפה, וזה רק לפה. ככה שזה יוצר מצב כזה. נעשה את זה עוד פעם, כי קשה מאוד לפעמים לתפוס. זה לפה, אגודה לפה, זה לכאן, זה שניהם לכאן, וזה לפה. באופן כללי, את הקשת מחזיקים ככה, אבל אל תתאמצו להחזיק את הקשת ככה, חזק מאוד, או ככה. אל תתאמצו, הקשת אמורה לנגן על המיתרים של הכינור, היא לא אמורה, זה לא מקש שאתם יכולים להרביץ למישהו, זה קשת. אני מסביר לכם את זה מפני שקשתות, לא תמיד אנחנו, בתור התחלה, אנחנו יודעים איך לתפוס אותה נכון. וברגע מסוים, אז היד הופכת להיות כמו מאובן, אתם רואים? זה לא צריך להיות ככה, לא ככה. זה צריך להיות רפוי. רואים? זה צריך להיות ממש, כאילו אתם
לא מחזיקים בכלל את הקשת. הקשת צריכה להתנגן ככה. זאת אומרת לא מחזיקים, לא ככה. הבנתם? זה ייקח לכם קצת זמן עם פרקטיקה, אבל זה באופן כללי. אגב, אפרופו נזכרתי בדבר שאת הקשת, העץ של הקשת עשוי מעץ ברזילאי בדרך כלל לכינורות פשוטים, ולכינורות יקרים בדרך כלל משתמשים בעץ פרמינבוקו. אוקיי? ככה נקרא העץ, פרמינבוקו. זה עץ של הקשתות. כמובן יש עבודות יד ויש מפעלים, כמו כינורות. בואו ננסה לנגן, בואו, אם יש לכם כינור, קחו את הכינור, שימו את הסנטר שלכם על הסנטר, קחו את הקשת, ותנגנו על המיתר העבה ביותר שנקרא סול, זה. שימו לב, דבר חשוב, אתם רואים את המרווח הזה כאן? המרווח הזה נועד להסביר לנו שלמעשה יש הבדל בין הצלילים שנמצאים בסמוך לגשר לבין הצלילים שנמצאים בסוף הגשר, לקראת סוף הגשר. שימו לב דבר נוסף, שהגשר נמצא בין שתי החריצים הללו. אם נפל לכם הגשר או משהו כזה, נמצא בין שתי החריצים הללו. יש פה חריץ וגם בעס השני יש חריץ פה. פה חריץ כזה, שימו לב, זה נמצא בין שניהם. בין החריצים נמצא הגשר. אז כמו שהסברתי, הצלילים פה בסמוך לגשר יהיו חזקים יותר וחדים יותר. הצלילים פה יהיו שקטים יותר, מתונים יותר. עכשיו, שימו לב שברגע שאתם מנגנים בפעם הראשונה, אז הצלילים שמעו לכם כמו דלת שחורקת, משהו כזה. משהו כזה. ולכן רק אימון מסיבי יוכל לשפר את הנגינה שלכם. אז תתחילו במיתר סול, שזה זה, ותמקמו את הקשת כמה שאתם כמובן יכולים באמצע הכינור, באמצע בין הגשר לסוף. אוקיי? זה יהיה משהו כמו פה. כמובן שבדרך כלל אתם תגלשו ותספרו עם זה קצת ככה, אבל שימו לב, הדבר היחידי שבאמת אני יכול לתת לכם המלצה, זה פשוט להניח את הקשת באמצע ולתפוס אותה ככה. אבל אל תתפסו אותה, זאת אומרת הקשת, אתם לא מחזיקים אותה, אוקיי? פשוט מניחים אותה. מניחים אותה ומושכים את הקשת. לפעמים הצלילים יישמעו לכם ככה, ולפעמים אתם תעשו דברים כאלו. לכן חשוב לא להתייאש, ועם הפרקטיקה בא ניסיון, ולאט לאט אתם תצליחו. מקווה שנהנתם. נתראה בסרטון הבא. ביי ביי.